זה היה משחק קשה, נרשמו גם כמה טאקלים חזקים, אבל השחקנים לא הזיעו בכלל. דרור גלוברמן מדווח מקרב הרובוטים שנערך היום בתל אביב. צריכים להרים את כל זה למעלה. אנחנו עבדנו במשך 6 שבועות, ימים ולילות, כמעט כל יום עד 10:30 בלילה, כדי לעבוד, לתכנן ולבנות את הרובוט שלנו. כשבני הנוער האלה חזרו הביתה מאוחר בלילה, ההורים שלהם לא התלוננו. בעשרות תיכונים בכל הארץ התכוננו לקראת התחרות הזאת, שבה הכוכבים הם בכלל הרובוטים. המנצחים יזכו את הקבוצה שתכננה אותם בטיסה לגמר העולמי של תחרות פירסט בארצות הברית. הרכבנו הכל מאפס, מסקרץ', מכלום, מקיט. ישבנו הכל, יש לנו בית מלאכה משלנו, שרק הילדים עובדים שם. אחרי חודשים של תכנותים והרכבות ולילות ללא שינה, עכשיו לא מרכיבים יותר, נשארו רק האדרנלין, גאוות היחידה והרצון לנצח, ולפעמים זה יכול להיות אפילו להיות אלים. 2, 1. שאתה יודע שאתה מתחרה נגד קבוצות שהן באמת חזקות, ולנצח אותם עוד יותר, זה תחושת סיפוק, אי אפשר להסביר את זה. הרובוטים נשלטים מרחוק על ידי המתכננים, מנסים להשחיל כמה שיותר חישוקים על המוטות. גלגלי השיניים חורקים, המנועים מתאמצים, הרבה כבוד מונח כאן על הכף. מי תכנן את הרובוט המוצלח מכולם? אנחנו ניצחנו, אלינו את המיניבוט. לבינתיים הכל הולך חלק, 3 משחקים, 3 ניצחונות. שנה ראשונה שאנחנו מצליחים לנסוע במהירות של 4 מטר לשנייה, שזה לפי דעתי יותר מהיר פה מרוב הקבוצות. עם מהירות מנצחת של 4 מטרים לשנייה, וקצת עזרה של מהנדסי חברת איסקר הסמוכה מתפן, כובשת הקבוצה ממשגב את התחרות, יחד עם הקבוצות מבנימינה ובאר שבע. הנערים מדמיינים עכשיו את הטיסה המובטחת לאמריקה, ואולי, לא פחות חשוב, גם את הדרך שמחכה להם אחרי התיכון.